האירוע התרחש ברחוב מאוד מרכזי בקייב, בבניין שבו ממוקמים גם המשרדים שלנו. המסעדה בעצם נפתחה ממש לפני מספר ימים בקומת הקרקע. וכפי שניתן לראות בעצם בצילומי האבטחה, חבורה של גברים שמתקרבת לעבר הבניין, כנראה שמו לב שמתנוסס דגל ישראל. ואחד מהם פשוט טיפס על הבניין, קרע את הדגל משם, וכאשר המאבטח בעצם מנסה למנוע ממנו, המאבטח לאחר מספר דקות הזעיק את כוחות המשטרה. המשטרה עצרה אותם, אחרי חצי שעה, הם עדיין נמצאים במעצר כרגע. אולי האירוע הזה קשור לביקור של נשיא המדינה ריבלין באוקראינה לפני כשבוע וחצי, שם הוא נשא נאום בפרלמנט. הוא בעצם הזכיר את הסיוע של האוקראינים לנאצים ברצח של 1.5 מיליון יהודים על אדמת אוקראינה בתקופת מלחמת העולם השנייה. באופן כללי, אנחנו כיהודים איננו חשים מאוימים. למרות שאירועים מסוג זה אכן מתרחשים מדי פעם ופעם. אנחנו עם חזק, לא ניתן לאף גוף אנטישמי להפחיד אותנו או לאיים עלינו בשום אופן.